לרגל 25 שנה לפריחתה של העיתונות בשפה הרוסית בישראל, עמותת מורשתנו מזמינה את הציבור למפגש שכותרתו תקשורת רוסית בישראל, מדינה אחת לשתי שפות. במפגש השתתפו עיתונאים ומומחי תקשורת שינתחו את מצבה של התקשורת הרוסית בארץ, מה מייחד אותה ועד כמה היא משקפת את המציאות הישראלית. יום חמישי הקרוב בבית התנועה הקיבוצית בתל אביב, ב-17:30 בערב.